השגתי. למען מי שעוד לא יודע, אני אקריא את התיאור. שלגון בשומן צמחי בטעם חטיף תירס, במילוי ממרח בטעם בגלה ובציפוי שוקולד חלב ושקדי מרק. מעניין. בוא נפתח. סליחה, זה היה אלים. ככה הוא נראה. נהיה בלוגרית. ככה, רואים את השקדי מרק. יפי. ניתן לו ביס. מקווה שאני אגיע לליבה אם לא מביך. הוא סבבה לגמרי. להגיד לכם שיש איזה טעם מטורף שישר קופץ לי מעבר לבגלה, כלום. מעבר לקריספיות של השקדי מרק, אני לא מרגישה שהם נותנים יותר מדי. הליבה כן מאוד מלוכה, סטייל הקראנץ' קורנפלקס. אחלה ארטיק. אני לא ארוץ עכשיו לקנות אותו שוב, אבל הוא נחמד. הוא לא טוב בשום מובן, הוא פשוט לא העיף לי את המוח כמו שהוא עושה רושם. נתראה, יאללה ביי.